אז עכשיו, אחרי שהכרנו את התיאור של תנועה של גוף בתאוצה קבועה, נרצה לתת לו גם תיאור גרפי. בהרבה מאוד מקרים, תיאור גרפי יגרום להשלמה של התמונה, ונוכל להגיע לתובנות על ידי הסתכלות של גרף שמתאר תנועה. על איזה גרפים אנחנו מדברים? מיקום הגוף כתלות בזמן, מהירות הגוף כתלות בזמן, ותאוצת הגוף כתלות בזמן. נתחיל מהפונקציות שראינו. תאוצת הגוף, כאשר אנחנו מדברים על תנועה בתאוצה קבועה, היא תהיה קבועה. כלומר, תאוצה בזמן t תהיה פשוט שווה ל-a. מהירות הגוף בזמן t שווה למהירות ההתחלתית, ועוד התאוצה כפול הזמן, מה שקראנו נוסחה מספר 1. ומיקום הגוף בזמן t שווה למיקום ההתחלתי, ועוד המהירות ההתחלתית כפול הזמן, ועוד חצי תאוצה כפול זמן בריבוע. נסתכל על המבנה של שלושת המשוואות. המשוואה הראשונה שמתארת את התאוצה היא משוואה לינארית עם שיפוע 0. כלומר, הערך קבוע כל הזמן, לא משתנה בזמן ושווה ל-a. המהירות לעומת זאת, כאשר מדובר בתאוצה קבועה, מציגה קשר לינארי. קשר לינארי שהשיפוע שלו הוא a. אותו a, המספר הקבוע, הוא בעצם קובע אם המהירות עולה או המהירות יורדת. v0 לעומת זאת, זה נקודת ההתחלה. כשאנחנו מסתכלים על מיקום הגוף כתלות בזמן, אנחנו נזכרים בפונקציה הריבועית. נזכיר את המבנה של הפונקציה הריבועית. y שווה ל-c ועוד bx ועוד a כפול x בריבוע. t מחליף את x ו-x מחליף את y. c היה נקודת ההתחלה שממנה התחלנו לצייר את הפונקציה. בעצם זה למיקום ההתחלתי. כלומר, c מחליף את x0. b, מה שקובע את התנועה של הגוף, את כיוון התנועה של הגוף ב-x'ים קטנים, זו בעצם המהירות ההתחלתית. ו-a, מה שקובע את הצורה הכללית של הגרף, זה חצי כפול התאוצה. נסתכל על דוגמה פשוטה ונביא את התובנות האלו לידי ביטוי. גוף מתחיל ממהירות התחלתית של 3 מטר לשנייה, ותאוצתו מינוס 1 מטר לשנייה בריבוע. נרצה לתאר את מיקום הגוף, מהירות הגוף ותאוצת הגוף במהלך התנועה. נכתוב נתונים, על מנת שיהיה לנו יותר קל. הנתונים נזכיר אלו תנאי ההתחלה. מהירות התחלתית 3 מטר לשנייה, ותאוצה מינוס 1 מטר לשנייה בריבוע. נזכור, אם לא נתון לנו המיקום ההתחלתי, נגדיר את המיקום ההתחלתי כ-0. זה לשם נוחות. x0 יוגדר כשווה ל-0. לפני שנתחיל לעשות משהו, נתחיל לחשוב. המהירות ההתחלתית של הגוף היא 3 מטר לשנייה. התאוצה היא מינוס 1 מטר לשנייה בריבוע, מה שאומר שבכל שנייה המהירות של הגוף יורדת ב1. הגוף מתחיל ממהירות 3, אחרי שנייה המהירות שלו 2, אחרי 2 שניות המהירות 1, אחרי 3 שניות המהירות מתאפסת, ולאחר 4 שניות המהירות היא מינוס 1. בעצם המהירות הופכת להיות שלילית. שלילית יותר ויותר ויותר. כל הזמן פוחתת. המיקום של הגוף יתחיל מהנקודה 0, הגוף יתחיל בהתחלה ללכת בכיוון החיובי, הוא יתקדם במשך 3 שניות, היות והמהירות בעצם קובעת את כיוון ההתקדמות של הגוף. במשך 3 השניות הראשונות הגוף יתקדם בכיוון החיובי שבחרנו, ולאחר 3 שניות הגוף יתחיל ללכת אחורה. נסרטט מערכת צירים. הגוף מתחיל מהנקודה 0, הוא מתקדם בכיוון החיובי במשך 3 שניות, ולאחר מכן הוא מתחיל לחזור והולך נגד הכיוון החיובי שבחרנו. אחת השאלות המעניינות, תוך כמה זמן הוא יחזור לנקודה 0. נתחיל מהתיאור הפונקציונלי. תאוצת הגוף בכל זמן שווה למינוס 1. זה קבוע. מהירות הגוף בזמן t
שווה למהירות ההתחלתית, שהיא 3, פחות 1 כפול t. כלומר, התאוצה היא 1, אז זה פשוט פחות t. מיקום הגוף בזמן t שווה למיקום ההתחלתי, שאותו הגדרנו כ-0, ועוד 3 כפול t, ועוד חצי כפול מינוס 1 כפול t בריבוע. נוכל לשים לב שהמהירות מתאפסת כאשר נציב t שווה 3. נעבור לתיאור גרפי. התאוצה תתואר על ידי גרף שהוא בעצם קו ישר וקבוע. הערך שלו כל הזמן הוא מינוס 1. אנחנו רואים שעבור כל זמן הערך של הפונקציה מינוס 1. המהירות v של t כפונקציה של t תתואר גם היא על ידי קו ישר, גרף לינארי, שהשיפוע שלו הוא שיפוע שלילי, מינוס 1, כלומר הערך של המהירות כל הזמן יורד, לא מפתיע. הנקודה שממנה אנחנו מתחילים לצייר זה 3. שיפוע שלילי, ויש לנו ירידה. הנקודה הזו, זו הנקודה שבה המהירות של הגוף מתאפסת. הערך של v הוא 0, והיא מושגת כאשר הזמן שווה ל-3. אם אני מציב כאן 3, 3 פחות 3 שווה ל-0. אני רוצה לצייר עכשיו את x, ו-x בעצם הוא בא על ידי משוואה ריבועית. אז דבר ראשון נחפש את נקודות ה-0, כלומר, באיזה זמן הגוף נמצא ב-x שווה ל-0. אני כבר יודע שהגוף התחיל מהנקודה x שווה ל-0, זה אומר שאני מצפה לזמן אחד לפחות שהוא שווה ל-0. אז 3t פחות חצי t בריבוע שווה ל-0. כך נמצא את הזמנים שבהם הגוף נמצא בנקודה 0. כלומר, הצבנו x של t שווה ל-0. נוציא גורם משותף t, אז t כפול 3 פחות חצי t, ויש לנו שתי פתרונות. פתרון ראשון, t שווה ל-0, ופתרון שני, t שווה ל-6. הפתרון t שווה ל-0 הוא הפתרון הפשוט, מה שנקרא הפתרון הטריוויאלי. זה הנקודה שממנה הגוף התחיל. הפתרון t שווה ל-6 זה אחרי 3 שניות הגוף הגיע לנקודה הקיצונית ביותר, החיובית, ולאחר מכן לקח לו עוד 3 שניות לחזור בחזרה. סך הכל הלוך וחזור לקח לו 6 שניות. ניגש לציור של הגרף. x כפונקציה של t כפונקציה של t. הנקודה שממנה אנחנו מתחילים לצייר זה הקבוע. הקבוע כאן הוא 0, ולכן נתחיל לצייר מהנקודה הזו. זה גם הגיוני כי הגדרנו את x0 להיות שווה ל-0. כלומר, הגוף מתחיל מהנקודה 0. לאחר מכן אנחנו מסתכלים על המקדם של t. המקדם של t נותן לנו את ההתנהגויות עבור t'ים קטנים. אנחנו רואים שהמקדם של t הוא חיובי, הוא שווה ל-3. ולכן הגרף שלנו יעלה. אחר כך אנחנו מסתכלים על המקדם של t בריבוע, הוא נותן את ההתנהגות באופן כללי. המקדם של t בריבוע הוא שלילי, ולכן הפרבולה שלנו תהיה פרבולה בוכה. בסך הכל נקבל גרף כזה. הערך של הנקודה הזו, כלומר הנקודה שבה חותכים את ציר ה-t, הוא 6, מצאנו קודם. הערך של ה-c הוא בעצם 3, הנקודה שבה המהירות מתאפסת. כלומר, בהתחלה הגוף מתקדם בכיוון החיובי, ואחר כך הגוף מתקדם נגד הכיוון החיובי. הנקודה הזו זה הנקודה שבה המהירות שווה ל-0. אם נזכור שהמהירות היא בעצם קצב השינוי של המיקום, נוכל לראות שיש כאן קצבים שונים. הקצבים כל הזמן משתנים. השיפוע של הגרף בהתחלה כל הזמן הולך וקטן. זה אומר שהמהירות הולכת וקטנה. אנחנו יודעים שהוא הולכת וקטנה, היות ויש תאוצה שלילית. בנקודה הזו השיפוע של הגרף הוא ממש 0, מה שמתאים למהירות 0, אחרי 3 שניות, ולאחר מכן השיפוע הולך ונהיה יותר ויותר שלילי. היות והתאוצה השלילית גורמת למהירות להיות יותר שלילית ועוד יותר שלילית. כך נתאר תמיד תנועה בתאוצה קבועה.